אז היום אני רוצה שנדבר על אדם שפתר את בעיית איבר המין הקטן לגברים והתחיל לנתח את הפציינטים שלו עם הבולבולון הקטן שלהם בסכום קטן של 1,000 שקלים בלבד. נשמע לחלקכם כמו חלום שמתגשם, אני יודע. הבעיה היא שהוא עשה את זה מהמושב האחורי של האוטו שלו ושהוא בכלל לא רופא. וגם נדבר על האישה מצפון הארץ שחזרה הביתה מהעבודה וגילתה שהאימא היקרה שלה הלכה לעולמה, אז היא עשתה את המעשה המתבקש, חפרה בור בחצר וזרקה אותה לשם כדי להמשיך לקבל את הכספים שמגיעים לאימא שלה מהמדינה. כן, היום אנחנו עם פרק מוזר וביזרי, אפילו ביזרי מאוד. מוכנים? קדימה. אז גבר נעצר לאחר שהמשטרה תפסה אותו מבצע ניתוחים להגדלת איבר המין ברכבו. המשטרה בתאילנד עצרה את פיתאיה מון אין. בן זונה יש לו שם של נודל סטריות ביצים. מון אין הוא גבר מקומי בן 51 לאחר שנתפס מבצע הליכים רפואיים בלתי חוקיים לשיפור חיי המין והגדלת איבר המין. כל זאת מתוך תא המטען של רכבו ופרסם את שירותיו טיק טוק. טיק טוק, המקום שבו תיכוניסטיות הולכות לרקוד בו כמעט עירומות כדי לבדוק האם משתלם להם לפתוח אונלי פנס אחרי יום הולדת 18, ופרסומות להגדלת הפין מהמושב האחורי של הרכב הן דבר לגיטימי שם, אבל אם תעשה סרטון פרו-ישראלי אתה תעבור על חוקי הקהילה. כדי ללחוץ אותו המשטרה ערכה מבצע שנקרא כיפה אדומה. עכשיו אני לא חושב שיש שם יותר טוב למבצע תפיסת שרלטן שעושה ניתוחים להגדלת הפין מאשר כיפה אדומה. הם עשו לו כיפה אדומה כי הוא עשה לאחרים כיפה אדומה, נפוחה, מדממת ומוגלתית, לא עלינו. מה שכן, אנחנו צריכים ללמוד מהתאילנדים איך נותנים שמות למבצעים. בארץ בטח היו קוראים לזה תקומה. שוטר סמוי התחזה ללקוח ונפגש עמו ברכבו בבנקוק. בזמן הפשיטה השוטר היה ישוב במושב האחורי של הרכב, ובמהלכה נתפסו ברכבו של החשוד ציוד רפואי, חומרי הרדמה וכלים כירורגיים. תראו, לדעתי השוטר הזה צריך לקבל את אות הגבורה ממשטרת תאילנד. אני הייתי מוכן להיות שוטר סמוי שחודר לארגוני טרור ומבצע עסקאות נשק וסמים עם ציוד האזנה עליי כדי להפליל אותם, כדי להיות מלשין ולקחת את הסיכון שיעלו עליי ותגבורת לא תיכנס בזמן ותציל אותי, מאשר לקחת את הסיכון שהנוכל הזה ירדים אותי במושב האחורי של היונדאי שלו בבנקוק, התגבורת לא תגיע ואני אקום עם בלבל לא מתפקד ממולא בצמר גפן כמו בובת גרב. שום פיצוי ושום אות גבורה או מדליה לא הייתה משנה דבר אם הנודל שלך פצוע ולא מתפקד. מה שווים החיים אם אתה משתין מקטטר ולא יכול לקבל זקפה טובה? תגידו לי אתם. לאחר שנתפס, החשוד הודה שאינו בעל הכשרה רפואית וכי ביצע את ההליכים באופן בלתי חוקי כדי להרוויח כסף. על פי החשד הוא גבה כ10,000 בת, שזה 1,000 שקל להגדלת איבר המין באמצעות חומרי מילוי. אני בשוק, אני בהלם. 1,000 שקל להגדלת למה רק בארץ הכל יקר? תראו, אפשר להגיד על האיש הזה שהוא הסמל של הרוע האנושי וההידרדרות המוסרית בזה שהוא מציע ניתוחים במקום שבו רוב האנשים שומרים את הכבלים שלהם, אבל אין ספק שהוא יזם בנשמה, עם זה אנחנו לא יכולים להתווכח. האיש הזה לקח את החזון שלו, הקים עסק, פרסם ושיווק אותו לבד וגם ביצע את הניתוחים בעצמו, בזמן שבני 25 יושבים בבית ולא יודעים איך לעשות כסף ומתפתים להונאות פירמידה, קורסים של שרלטנים בטיק טוק ונוכלויות של כל מיני זוגות שמבטיחים להם פלופים על דירות בקצרין שיניבו להם 5,000% רווח. כדי להימנע מגילוי על ידי הרשויות נהג לבצע את ההליכים ברכבו או בבתיהם של לקוחותיו בתקווה שלא ייתפס. תגידו, שמתם לב איך המשטרה הפכה להיות עם הזמן מגוף שמגן על החלשים והמסכנים לגוף שמגן על הטיפשים ודלי המוח? פעם שוטר היה רודף אחרי גנב שגונב לאישה סכנה את הארנק באמצע הרחוב, היום שוטר צריך לעצור אדם כדי שמטומטמים לא יזרקו עליו את הכסף מרצונם, כדי שיבצע בהם ניתוחים כירורגיים מהמושב האחורי של היונדאי טוסון שלו להגדלת הפין שלהם שהם ראו בטיק טוק. וזאת הסיבה שהמין האנושי קורס וניתן לניצול על ידי פוליטיקאים ומונופולים. זאת הסיבה שהחייזרים לא באים להגיד לנו שלום, כי במקום ללכת קדימה האנושות הולכת אחורה. תראו, פעם שני אנשים היו יוצאים לצוד ואז היו שומעים רעש מהשיחים. אחד היה חושב לעצמו, אולי זה נמר, אני בורח, הוא ברח,
הוא ניצל. השני חשב לעצמו, בוא נבדוק מה זה. ואז הוא גילה שזה נמר, ואם היה לאנושות מספיק מזל, הוא לא הספיק לעבר את אשתו לפני שמת ונאכל, וככה נחסך מאיתנו דורות על גבי דורות של טיפשים. היום אנחנו עוטפים את הטיפשים האלה ומגינים עליהם, והעולם הזה הופך להיות בית גידול לכסילים שמביאים ילדים כסילים שמקבלים זכות הצבעה שווה ויד ביד עם הדמוקרטיה שנותנת להם להשפיע בדיוק כמונו, הם לוקחים אותנו למטה איתם. אני אומר, אם אתה מספיק אידיוט כדי לראות פרסומת בטיקטוק להגדלת לקבוע תור, ובמקום להגיע לקליניקה נקייה אתה מגיע לרכב של מישהו עם כתמים של דם על המושב ומוכן שהוא יזריק לך דברים לצינור ועוד לשלם לו על זה, אני חושב שאנחנו כבני אדם מתורבתים, חכמים והומנים, צריכים לתת לדבר הזה לקרות למען הילדים שלנו, למען הדורות הבאים, למען האנושות כולה. תנו להם למות. עכשיו עצרו רגע, לפני שנעבור לנושא המזעזע הבא, אני רק רוצה לחדד שאם יש לכם הרגשה שיש לכם בולבול קטן, סביר להניח שאתם בסדר והוא ממוצע לגמרי. אם זה משפיע לכם על החיים זה רק בקטע מנטלי, זה בראש. אנשים עם מנטליות של בולבול קטן מסתובבים בעולם ונותנים לו לנצל אותם. אנשים עם מנטליות של בולבול גדול מוצאים דרכים לדפוק את העולם בחזרה. אני אסביר. אנשים עם מנטליות של small penis עושים מנוי לנטפליקס, משלמים מחיר מלא, יודעים שהם מקבלים רבע מהתוכן שיש לנטפליקס או לאמזון פריים להציע להם, והם אומרים אוקיי, זה מה יש, וממשיכים לשלם על זה. אנשים עם מנטליות של ביג דיק מורידים את ה-VPN של סייבר גוסט, משנים לוקיישן ומקבלים את כל התוכן שהם משלמים עליו. אנשים עם צורת מחשבה של בולבולון קטן נכנסים לאינטרנט וקונים את מה שהם צריכים במחיר מלא. אנשים עם כלי רציני משנים לוקיישן ומוצאים את מה שהם מחפשים רק בזול יותר, כי הם יודעים שהמחירים שמציעים לישראלים לפעמים גבוהים יותר רק בגלל שלבולבולון שלנו אין אורלה. אנשים עם פיצי פצפון מזמינים טיסה, חופשה ומלון דרך חברה ישראלית שמרוויחה עליהם ולוקחת להם אקסטרה על תיווך. אבל חבר'ה עם צינור נכנסים לסייבר גוסט ומוצאים הכל במחיר זול יותר. אנשים שמסתובבים עם הרגשה של פין מיקרוסקופי יוצאים מהבית בהרגשה שהם גם ככה לא ימצאו היום סטוץ, אז אין להם צורך להסתובב עם גומי. אבל בעלי איבר מרשים יודעים שהם כמו מגנט, ולהסתובב עם הגנה זה חובה, כי כולם רוצים להעמיס אותם, והם זזים אותו הדבר גם ברשת וגולשים דרך ה-VPN של סייבר גוסט כדי למנוע מאקרים לנסות לפמפם אותם עם סוסים טרויאנים וגנבות. בסייבר גוסט יש מעל 38 מיליון משתמשים בעולם עם שטרונגול גדול, וה-VPN שלהם מומלץ על ידי אתרי הטכנולוגיה הגדולים בעולם. מנוי אחד עובד על 7 מכשירים במקביל, פלוס 45 ימים לבחון את המוצר. כל זה רק ב8 שקלים לחודש, שזה יותר זול מניתוח מפוקפק בבנקוק. השארתי לכם לינק בתיאור של הסרטון, תהנו, ותמיד תזכרו, הגודל לא קובע. נראה לי אף פעם לא קיבלתי צינור בה. העלימה את גופת אימה, ניצולת השואה, כדי להמשיך לקבל כספים מהמדינה. במשטרה התקבל דיווח בחודש ספטמבר האחרון על חשש לחיי ניצולת שואה בת 93, לאחר שביתה ובן זוגה העבירו דיווחים סותרים על מצבה הבריאותי. במחוז הצפוני פתחו בחקירה וגילו שהיא נפטרה ולא הובאה לקבורה. לאחר חיפוש בחצר הבית מצאו את גופתה בעומק 3 מטרים. מדהים איך אישה נורמלית קמה בבוקר, הולכת לעבוד באשנב של בנק הדואר, חוזרת הביתה, מגלה שאמא שלה נפטרה, ואז ברגע אחד היא הופכת להיות מעלימת ראיות במשפחת פשע, וקוברת את אמא שלה בחצר כמו כלום בשביל לגרד עוד 4,300 לחודש. אישה בת 64 העלימה את גופת אמא בת ה-93 יחד עם בן זוגה על מנת להמשיך ולקבל כספים מהגופים השונים בשל היותה ניצולת שואה. לאחר חקירה שנמשכה מספר שבועות, הצליחו במשטרת המחוז הצפוני לאתר את הגופה בבור בעומק של 3 מטרים בחצר הבית בכרמיאל. אתם קולטים מה נדרש ממנה לעשות כדי לקבור אדם בחצר? היא הייתה צריכה לצאת החוצה, לקחת את חפירה ולחפור בור. מאיפה יש לה
הזאת, עת חפירה? מאיפה בכלל קונים עת חפירה? אפילו באייס מחלקת גינון אתה לא משיג אחת. חפרה בור, לא פחות ולא יותר. 3-3. לי אין כוח לצאת החוצה לזרוק את הזבל. אני לפעמים מעמיס ומעמיס בפח עד שזה הופך להיות מגדל של זוהמה עם מכסה פתוח, ואני לא מפנה את זה עד שאשתי לא מאיימת עליי בגירושין. מאיפה יש לאנשים כוח לחפור בור בחצר? רק אלוהים יודע. ועוד לקבור שם ניצולת שואה. האישה המסכנה הזאת נולדה בגרמניה, שרדה את עליית הנאציזם, מחנה ריכוז, ניצלה ממקלחות גז וכיתות יורים, עלתה לארץ ישראל, עברה מלחמות, שילמה ארנונה בשמיים, וזה מה שמגיע לה? להיקבר מתחת לדשא סינתטי מהמקסטוק בקרמיאל? מגיע לה שהבת שלה תעטוף אותה בקרבולית מאיקאה ותקבור אותה בחצר של בית בקרמיאל? לא תגידו תל אביב, לא הרצליה, לא בפלמחים, מול הים יפה כזה, חצר בקרמיאל. באמת שלא שמעתי על אדם שפל יותר מהבת שלה. היטלר בעצמו, תוך כדי שהוא מקבל בדוגי מהשטן ונשרף באש הגהנום, שמע על מה שהבת שלה עשתה לה וחשב לעצמו, בונה, זאת בלי כבוד. אני עשיתי הרבה נזק ליהודים, אבל לקבור בקרמיאל, יא תינופת, בושה. תתנהגי כמו בן אדם נורמלי שצריך עוד קצת ז'ובות כדי לסגור את החודש, ותעשי משלוחים של חשיש בטלגרם, או שתפתחי OnlyFans. זהו להיום חברים, ואם אתם לא רוצים שהיוטיוב יקבור אותי בין כל התכנים שעולים פה ולא תראו את התוכן שלי בפיד שלכם, תעשו סאב לערוץ, לייק לאלגוריתם, תגיבו למטה מה אתם חושבים על מה שדיברנו עליו היום, ותשלחו את הקטע לחבר שגר בקרמיאל וכנראה ייעלב מהקטע האחרון. זה יעזור להרים את הערוץ כדי שנמשיך להביא לכם חדשות ועדכונים על הדברים החשובים ביותר, החשובים פחות והלא חשובים בכלל, כמו היום. תודה לחברי המועדון שלי, טים ג'וני, פה ביוטיוב ובפטרון, שנותנים לי גב להמשיך ליצור את התוכן הזה. אני מעריך אתכם מאוד. רוצים גם להיות חברים בטים ג'וני? תצטרפו למועדון החברים שלי, יש פה לינק. תגידו לי מה עצבן אתכם השבוע, וככה נבחר ביחד נושאים לתוכנית השבועית, בדיוק כמו הנושאים לסרטון הזה שנבחרו. חבר'ה ששלחו לי את הכתבות האלה, אני רק רוצה לומר לכם, אתם חולים בראש. קראתי את התגובות שלכם בפרק הקודם, וזה שימח אותי לדעת שעדיין נולדים אנשים עם מוח במדינה הזאת. תודה על זה. נתראה בקרוב.